בחוץ בשביל לשחרר אותו אחרי זה עם הפטיש. תכניס מסמרים, זה אמריקאי. הנה, באנגלית הוא מדבר, בוא תראה. תכניס סוללה בפנים, יש סוללה. ויורה מסמרים. שחרר אותו. אתה בודק, אתה מכוון. בפנים בחוץ. תבוא הרי. כולה פשוטה. טק טק טק, עובד איתו מהר. תכניס את המסמר עד הראש, עד האפס. לא יכול להכניס אותה. למה? מטומטמים, הביאו לי מסמר, יש לי מסמר פגום. קיבלנו מחו"ל. והביאו לי דווקא את המסמר. לא, לא, מאוד יעיל. כן, כן, כמה עולה לי חבילת מסמר וכמה זה עולה לי. אבל, כן, אבל... זה ברגע, ברבע זמן. כמה תפסנים אני שם על זה. תפסן אחד. מה, לעבוד על זה? 150 מטר תפסנות? עכשיו, אני יכול להגיד לו ראש בחוץ. לא, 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 לא ראש בחוץ, ראש מול להרוס. בלי להרוס. כמו של פטיש. רואה? עוד פחות. מה? זה היד שלך קובעת. לא, כמה זה היד? הנה, עוד פחות. כן, זהו. מה, אתה רוצה לבלוט קצת? לא, שיהיה כמו שפטיש דופק אותו. הנה, כמו פטיש, מה אתה, מה רע בזה? במפלס של העץ. אתה רוצה אותו פחות? קבל אותו כמה שאתה רוצה פחות. הנה, הפטיש מוציא עכשיו. פטיש מוציא עכשיו. עוד אפשר. מה העלות? מה העלות? המכשיר הזה כלום, זה שלא נגיד את המכשיר כמו המחסרים. כי אני אוכל 150 קילו. האקדח עולה. האקדח. הנה הוא. בוא.